לעשות סי גינס, כמה דברים אפשר להכניס לעשר. זה, אנחנו קוראות לכלים בשמות. תביא את יוסי, איפה דוד? איזה יוסי? יוסי, זה השפחתל צבעים. דוד. זה השני, יש אחד בז' ואחד כחול. מה נשמע? מה זאת כך? זאת ברגים או בגדים? וואו, ברור שברגים. ברגים לא צריך למדוד. איזה סבל זה למדוד בגדים. וואו. הייתי בהצגות ילדים והייתי עובדת בבר בלילה וממלצרת בבוקר ומארחת בסופש. אז הגיעה הקורונה שסגרה הכל ולקחתי הלוואה מאוד גדולה. ואמרתי, אוקיי, אני עכשיו חייבת להכניס כסף כדי לשלם אותה. והדבר הזה נולד. בוא נראה אם את זוכרת על איזה שם החשבונית. שלי נפה. יס! שפוץ נפה דגולה. יאלי, צולה גם נעשה להם סתם בוא נגיע. רק השפחתם ברוב את הכנסת לשם. זה התחיל מאוד תמים בזה ששיפצתי לעצמי את המרפסת וראיתי שהבן אדם היחידי שעובד ברחוב זה אנדימן, כי הוא נקרא עובד חיוני. אמרתי לו, אני צריכה כסף, אני צריכה לעבוד, אני עושה לי, תעשי את זה. ממש פחדתי. אחרי שעבר חודש ועוד חודש ואני חייבת כסף, אמרתי, טוב, די, אני עושה פוסט בפייסבוק, מה יש לי להפסיד? אז חודש הגאווה ונמאס לי להתבייש. הגיע הזמן לצאת מארגז הכלים. אני כאן, מציעה את שירותיי כאנדי וומן לכל מה שתצטרכי. למחרת, 200,000 הודעות. והטלפון שלי לא מפסיק לצלצל. שיהיה לנו ארוחת צהריים נחמדה. ואנחנו צוות, נראה לי יחסית גדול היום, אז יהיה לנו כיף. 4 עובדות ואני. אנחנו צובעות חנות. כמעט תאונה. צריך לשלוף את הקרטון ואז הכל יצא. טוב, ניקח גם את הקטנים, ניקח, בסדר. אבל אני חייבת לפתוח את היום בסטורי. ככה אמרו לי שזה מביא עבודה. בוקר טוב לצוות של היום. עם בל! זה המוב הרגיל. תראו, הצטלמתי עם יעל. אז עושים שפחתל זריז כזה רק ל... יאללה, יאללה, יאללה. וזהו, שלנו בהצלחה. כמעט עפתי רגע לאט. היום אני ממש מבינה מאיפה הגיעו היכולות שלי. כן, לא נעים להיות פה. למה? אמא שלך הייתה עולה חדשה? הם מרוסיה, הסיפור הקלאסי. הייתה רואת חשבון בחברות מאוד גדולות, ואז מסיבות כאלה ואחרות היא ואבא שלי עברו לכאן. איך שהגענו לארץ, היא עבדה בניקיון בבתי חולים, עבדה שעות לא שעות כדי שיהיה לנו כביכול הכל, שלא נרגיש שחסר משהו. מה אבא עשה? במה הוא עובד? עבד? אנחנו בערך לא בקשר מאז שאני בת 5. תוארתי בבוקר, והלכתי לארון של ההורים, ופתחתי אותו וראיתי שהוא חצי ריק. ואז שאלתי אותי מאיפה אבא, ואז אמרה, אבא לא אחזור. המשכתי את היום שלי כרגיל. היו הרבה שינויים, עד שהוציאו אותנו משם. למה? הוצאה לפועל, כי לא שילמו משכנתה. ואבא שלי לא היה מוכן להעביר את הדירה על אמא, אז כאילו... הוציאו אותנו החוצה. עברנו מלא דירות, זה היה לצבע אותן ולסדר ולנקות. עשינו הכל לבד. נגיד, היינו צריכות רהיטים הביתה, היה קטע כזה שהיינו הולכות ברחוב, ואז רואות איזה שולחן זרוק, ואז היינו סוחבות את זה הביתה, משפצות ביחד, או קרה שנשרף השקע, והלכנו לטמבוריה, ואם שלי לא מדברת כל כך טוב עברית, אז הייתי מדברת עם הבחור, הייתי שואלת אותו איך מחליפים שקע חשמל. ובאנו הביתה ונשרף לנו השקע, אבל עשינו שוב והצלחנו. ומזה אני מרגישה שאני לא ידעתי שיש לי מקצוע ביד. אז מאיפה היא באה עכשיו? מעבדה. שהיא עובדת איפה? במנקה בתים, אצל אנשים פרטיים. מה אסון, תתגלגל. את רוצה לאכול? לא, אני בקפה.
רק קפה? כן, כן, אני נרדמתי בדרך, אני רוצה לשתות. את אחרי עבודה. בסדר, עוד מעט, עוד מעט. בסדר. בובצ'קה. כזאת רוסיה. בגלל שאני הייתי לבד, בלי גבר, אז עשיתי. אני יכולה לעשות מה שאת רוצה, גם שיפוץ, גם מה שאת רוצה. זה עמי, לנסות עם המקדחה, שהיא ממש כזה, נו, זה מסתובב מהר, ובקיר. חזק, את זוכרת. אבל תחזיקי חזק, את מחזיקה. זה אני זוכרת. כאילו לי היה ברור שלא משנה מה אני מבקש מהם שלי יודעת לעשות. מה צריך, היא תדע. רוב הלקוחות שלי הם באמת אנשים מבוגרים, ואני מרגישה שיש בהם משהו שכאילו קצת יותר סומך עליי, אבל האמת שהם רובם, מה זה נוגעים לליבי? לי אין סבא סבתא. ואני באמת מרגישה שכל בן אדם מבוגר כזה שמזמין אותי, הוא כזה תופס אצלי את התפקיד הזה. והאמת שזה הלקוחות שאני הכי אוהבת. רגע. הלו, מה שומך? מה העניינים? בסדר. בואי, אני אראה לך מה שאני רוצה שתתקני. יש לי אפילו צבע, רק אני לא סומך על עצמי שאני אצבע טוב. והצבע שהבאת זה אותו צבע כמו שזה צבוע עכשיו? את יודעת מה תביא צבע. לא, פה, לא, בפנים את לא צריכה. וההורים שלך מה אומרים? אמא לימדה אותי הכל. למה, אבא? אבא לא כל כך בתמונה. מה זה לא כל כך? לא בתמונה. מגיל 5. זה לא נווה העורך דין. לא, נווה אני המצאתי. זה שם משפחה שאני המצאתי. שיניתי את השם כי אני כזה הופעתי על במות, והרגשתי שאני מייצגת שם, זה לא פייר. אז החלפתי את השם משפחה, ואז אמא שלי ואחותי עשו לי הפתעה והחליפו אחריי. אז הקמנו מיני משפחה. אני יודעת לעשות הכל. אני יודעת לעבוד בגבס, אני יודעת לעבוד בקצת חשמל, קצת זה, קצת אינסטלציה. יש פה המון סטיגמות, מלא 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 סטיגמות בעולם הזה, וצריך לשבור אותה. בבית, נגיד, בן זוג שלי עבר דירה, אז אני עזרתי ותליתי לו דברים, הוא גם עשה. אבל כן, לי יש את כל הכלים, לי יש את האישה הזו. אין בעיה, הוא בישל. אני כזה מרגישה שאנחנו כזה מאותו סוג. כאילו כולנו רוצות להיות סופר עצמאיות, סופר חזקות. כאילו נשים שרוצות לשלוט בחיים שלהם כזה, אני מרגישה. כזה. וכזה לא שמות על אף אחד. לי יצא ספציפית לעבוד גם עם גברים. כן? שבוע. לא החזקתי יותר מזה. הטרדות, כאילו תחושה כזה של אני צריכה לעמוד ולהסתכל עליהם שהם ילמדו אותי מה צריך לעשות. זה שאני נשואה לאישה זה תמיד, טוב, כשימאס לכן אחת מהשנייה, אז אני פה לפלפל את העניינים. פעם הבא תבואי מכנס יותר צמוד. והזווית הזאת מחמיאה שאם בל תמיד תהיה על סולם. מה חסר באיתום? בסדר, עליי, אני עושה. השרפרף יספיק לי? זהירות. אני ציירת, ואני סטודנטית לתואר שני בפילוסופיה. זה לא פן שנחשף כשאת לומדת פילוסופיה באוניברסיטה. לא, לאנשים יש מה להגיד, אבל אני אין לי סבלנות לזה. איזה יופי, כל הכבוד! היא ילדה מהממת. היא יודעת כבר. כמה היא? עוד לא 4. מה היא יודעת? מברגה, רצ'ט, גדיחות, היא יודעת הכל. מה זה גדיחות? היא יודעת 4. היא יודעת לחבר מקדח למברגה, לפוטר ולאימפקט, בטח. היא יודעת. היא לא תהיה תלויה באף אחד. איך ידעת כמה נגבות? לא ידעתי. כי מישהי ביקשה ממני עבודה, אמרתי, אין בעיה, אני עכשיו עסוקה רגע, אני כבר חוזרת אליך עם הצעת מחיר, הייתי מתקשרת לאנדימן. תגיד, כמה אתה לוקח לתלות מדף בטלוויזיה? ואז הוא אומר לי, 500 שקל. אמרתי, אוקיי, ביי. אני כזה, מה 500 שקל? זה מלא כסף. אני כזה, מתקשרת ללקוחה, תשמעי, אין בעיה, אני אעשה לך את זה ב-200. אני ממש בסקאלה של נשים לוקחות 30% פחות, עד שנתקלתי בכמה עבודות שהלקוחות אמרו לי, שלי, לקחתי כמה הצעות מחיר. רציתי לעבוד איתך בלי קשר, פשוט התחילו לשטוף אותי, ולהגיד לי שזה לא טוב. היום שזה כבר עסק, זה ברור שזה עובד אחרת. יש תוכנית מאוד ברורה, אני יודעת טוב מאוד כל דבר לאן זה הולך. יצאה לי איזו שיחה עם לקוח שבא ורוצה שאני אצבע איזו דירה, והוא כל הזמן אומר לי, זו דירה לקלתי, צריך לצבע אותה, זה לקלתי, זה מאוד חשוב, אני רוצה שיהיה לה טוב. הוא כל הזמן אומר, קלתי, קלתי, וכאילו, אמרתי לו, זה לא מקומי, אבל הרגשתי שיש שם משהו, אתה רוצה לספר לי? אז הוא אומר לי, הבן שלי נהרג. זה מצייף אותי שוב.
אני פשוט מרגישה שאני לוקחת על עצמי את האנרגיה של האנשים. ואז שאתם עומדים ובוכים בדירה הזאת ככה, מסתכלים אחד על השני ובוכים, והיה לנו בונדינג ממש טוב, וזה כאילו הדברים שאני קם עליהם בבוקר. וואי, זה בכיינית. את כבר עושה את זה כמה זמן? שנתיים וחצי, כמעט שלוש. וכל פעם יש לך איזה... כן. ככה את נקשרת אליהם? היה לי כבר איזה ויז'ן שנעשה, כאילו זה קלאסי, חברת צבאיות וחברת ניקיון. ואמא שלי תנהל את החברת ניקיון כי היא שפיצית על, תנהל את העובדות, נביא עוד איזה כמה עובדות טובות. מה שחיפשתי כל הזמן במשחק, הגיע שם. אני מקבלת הערכה מהאנשים מלא, מלא אהבה. יש סיכוי שתחזרי לשחק לעולם המשחק? כן, בטוח. כאילו, אם זה לא יהיה כשאני אקבל תפקיד, אמרתי קשה בלי לשים לב, כן, תלעקו אותי, אז זה, אני אצור לעצמי את התפקיד. זה קל, כן. Okay. כל יום אני פוגשת בית חדש ואנשים חדשים, אז להראות סדרה שהכל יכול להיות, בא לי לשבור סטיגמות. ואם אני בחורה, זה לא אומר עליי שום דבר, או אם אני שיפוצניקית.